התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה, מאז חתימתה לפני כ-1500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש, צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן, בסדרת שיעורים מן התלמוד, מסביר ומבאר, משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבחי התלמוד היהודי. נלמד היום בעזרת השם מסכת ברכות דף כף דלת, נתחיל מכף ג' עמוד ב', 7 שורות מלמטה. בא מיני רב יוסף, ברד רב נחוניה, מרב יהודה. שאל אותו רב יוסף, בנו של רב נחוניה, את רב יהודה, מהו שיניח אדם תפיליו תחת מרשותיו? האם מותר לאדם להניח את התפילין מתחת מרשותיו, כלומר, כשהוא הולך לישון וחושש על התפילין שלא יגנבו, או שאכברים לא יבואו ויאכלו אותם, כמו שמצוי בזמנם שאכברים היו מצויים בבתים ואוכלים כל מה שמזדמן. אז הוא רוצה להניח את התפילין האלה כשהוא נכנס לישון מתחת הכרית. האם מותר או אסור? תחת מרגלותיו, לא כמי בעיה לי. אומר לו, באזור של רגלי המיטה, לשים את התפילין ליד הרגליים בסוף המיטה, לא כמי בעיה לי, בזה אין לי ספק. שנוהג בהן מנהג ביזיון, זה ודאי אסור. כי כמי בעיה לי תחת מרשותיו. מהי? כל הספק שלי תחת מרשותיו. האם מותר או לא? כי שם זה מקום יותר מכובד, מתחת מרשותיו. אמר לה, הכי אמר שמואל, כך אמר שמואל, מותר, אפילו אשתו עמו, אפילו אשתו גם כן ישנה איתו, שאז יש תשמיש המיטה, בכל זאת מותר. מקשה הגמרא, איך יכול להיות? מטיבה, לא יניח אדם תפיליו תחת מרגלותיו, מפני שנוהג בהן מנהג ביזיון, אבל מניחן תחת מרשותיו. עד כאן זה מסתדר, אבל ההמשך לא מסתדר. ואם הייתה אשתו עמו, אסור. בברייתא כתוב בפירוש, אם הייתה אשתו עמו, אסור, משום תשמיש, אסור לשמש מקום שיש שם תפילין. היה מקום שגבוה ג' תפחים, או נמוך ג' תפחים, מותר. אם יש שם איזה מדף מעל המיטה שהוא גבוה ג' תפחים, או נמוך מהמיטה ג' תפחים, יש שם מדף, מותר. אפילו שאשתו עמו. אבל מה כתוב כאן? שאם הייתה אשתו עמו, אסור תחת מרשותיו. ואתה, שמואל, אמרת שאשתו עמו מותר מתחת מרשותיו. תיובתא דשמואל, קושיה על שמואל מברייתא, שמואל היה אמורא, וכאן זוהי ברייתא, תנאים. תיובתא, אומרת הגמרא, באמת קושיה. אין תשובה איך ליישב את דברי שמואל עם הברייתא. אמר רבה, אף על גב דתניא תיובתא דשמואל, רבה היה בתקופה יותר מאוחרת, והוא אומר, אף על גב דתניא, אף על פי שראינו בברייתא, תיובתא דשמואל, קושיה על שמואל, הלכתא כבתא, בכל זאת הלכה כמותו. מה היא טעמה? כל לנטורין הוא תפה עדיף. השמירה ששומר על התפילין, שלא יאכלו את התפילין האלה האכברים, או הגנבים יגנבו. גנבים יכולים להיות גויים שלוקחים את התפילין, רואים איזה כיס, חושבים אולי יש בפנים איזה זהב, איזה מטבעות, לוקחים והולכים. אחרי שמתברר להם שיש שם תפילין, יכולים לנהוג בהם מנהג ביזיון, להשליך אותם, לזרוק אותם. אז עדיף יותר לשמור את התפילין מפני האכברים או מפני הגנבים, אף על פי שלכאורה נוהג בהם מצד שני מנהג שהוא לא דרך כבוד, על ידי שהוא מניח אותם תחת מרשותיו כשאשתו עמו. זאת אומרת ככה, זה ברור, וכולם מסכימים, שאם יש בבית חדר נוסף, אז יניח את התפילין בחדר הנוסף. פה מדובר באופן שאין דרך אחרת. בזמנם היה מצוי שכל הבית הוא חדר אחד. בחדר הזה, כשיוצאים ממנו, יוצאים או לחצר או לרחוב. זה היה הבית שלהם. הכל שם, זה הסלון, זה החדר שינה, זה החדר ילדים, הכל היה באותו חדר. אז בזה אין לו איפה לשמור, אין לו מקום אחר, איפה יניח את התפילין. אז בזה אומר רבה, עדיף יותר השמירה של התפילין, אף על פי שלכאורה יש בזה קצת איזשהו מנהג ביזיון, בזה שאשתו עמו והתפילין גם כן, נמצאים שם תחת מרשותיו. באמת הראשונים שואלים איך ייתכן ששמואל לא כמו הברייתא ובכל זאת הלכה כמותו. הרי תמיד כשיש אמורה, דברי אמורה שנדחו מפני ברייתא, תנא או משנה וכדומה,
אז דברי האמורה נדחים מההלכה. איך כאן אומר שבכל זאת הלכה כשמואל? נכון, יש סברה יפה, אבל יש פה ברית הנגד. אז זה ביארו שלמעלה ראינו בדף הקודם שיש ברייתא שאומרת שהתפילין בתחילה היו מניחים אותם, כשאדם היה נכנס לבית הכיסא, הוא מניח את התפילין בחורים שמחוץ לבית הכיסא, בקירות מבחוץ, איפה שיש שם חורים. ואחרי שראו שהיה קורה שבאים עכברים ואוכלי אומתה, היו כל מיני מנהגי ביזיון שהיה בעניין של התפילין, אז תקנו שייכנס עם התפילין לבית הכיסא. והגמרא דנה שם, יש כמה דעות באיזה צורה ייכנס, אבל רואים בברייתא שם שכשיש התנגשות בין שמירת התפילין לבין כבוד התפילין, אז עדיף לנו לשמור את התפילין מפני העכברים, אף על פי שכבוד התפילין קצת נפגע. אז אומר הרבה שנכון שהברייתא הזו שראינו כאן היא נגד שמואל, ששמואל אמר שמותר להניח את התפילין תחת מרשותיו אף על פי שאשתו אמו, ובברייתא כתוב שזה אסור. אבל הלכה כמו שמואל, כי יש ברייתא אחרת שתומכת בדבריו. זו הברייתא שם שראינו שכשיש התנגשות בין זה לזה, זה גובר, לכן הוא אומר שכל לנטורין הוא תפה עדיף, כמה שיותר שמירה יותר טוב. שואלת הגמרא, ואיך המנח להוא? אתה אומר תחת מרשותיו שמותר, אבל איפה יניח אותם תחת מרשותיו? אמר רבי ירמיה, בין קר לקסת שלא כנגד ראשו, בין הקר, בין הקרית לבין המזרון, שלא כדרך, לא כנגד ראשו, לא איפה שהוא מניח את הראש, אלא בצד. בלשון חז"ל יש מפרשים שקר זה דווקא המזרון, אבל לא משנה אם קר זה המזרון והקסת זה הקרית או להפך, ברור שהכוונה שלא כנגד ראשו, כלומר לא במקום שהוא מניח את הראש, שהראש לא יהיה ממש על התפילין, זה לא מכובד, אלא בצד. והתנא רבי חייא מניחן בכובע תחת מרשותיו, הרי רבי חייא אמר שמניחן בתוך הכיס שלהם תחת מרשותיו, דמפיקלה למורשע דכובע לבער. מדובר באופן שאת הבליטה של הכובע מניח כלפי חוץ. כובע זה כינוי, לאותו כיס של התפילין היו מכנים אותו בשם כובע. אז הוא אומר, כשזה נמצא בתוך הכיס, היו עושים את זה כמו כיס כזה, שלמעלה היה שרוך מושחל בכמין לולאה כזאת סביב התפילין, היו מניחים את התפילין בתוך הכיס, ומותחים את החוט מלמעלה, וכך היה נסגר, כך היה הדרך של כיסא התפילין. כשמניחים את התפילין בתוך כיס בצורה כזו, תמיד יש את מקום הבליטה של התפילין, איפה שהם נמצאים, ויש את כל האורך של הכיס עצמו. אז על זה הוא אומר שאומנם האורך של הכיס יכול להיות מתחת הראש בעצמו, הכיס עצמו יכול להיות מתחת הכרית ומניח את הראש על, אבל הבליטה שאיפה שהתפילין עצמם נמצאים, זה לא יהיה תחת מרשותיו, זה לא כבוד התפילין שמניח את הראש על התפילין בשעה שהוא יושן. דמפיקלה למורשע דכובע, שמוציא את הבליטה של הכובע לבר, כלפי חוץ. בר כפרה צעיר להו בקלטה, בר כפרה כשהיה הולך לישון, הוא היה תלמידו של רבי יהודה הנשיא, כשהיה הולך לישון, היה צורר אותם בקלטה, מה זה קלטה? זה קילה, היה המיטות המפוארות יותר, היה להם סוג של קילה כזו, כמו שיש היום מיטות תינוק שהם מכסים אותם בקילה כזו מלמעלה, אז היה דבר כזה, כמו הפריון שהיה עוטף את המיטה, אז הוא היה, כשהולך לישון, קושר את התפילין בתוך הבד הזה של הקילה, בדרך כלל שמים את זה או ליופי או מפני היתושים שלא יבואו למי שישן שם, אז היה קושר את זה בתוך הבד הזה, הוא מפיק למורשהון לבר, ואת הבליטה היה מכוון כלפי חוץ, שלא יהיה לכיוון המקום שהוא ישן בו. רב ששה ברדה רב עידי, מנח להו השרשיפה, ופריס סודרי עילה ו... רב ששה ברדה רב עידי, לפני שהיה הולך לישון, היה מניח את התפילין על הספסל שליד המיטה, ופריס סודרה אליו, ועל זה היה פורס איזה מגבד, איזה סודר, היה פורס עליו, וכך היה לו שני כיסויים. גם הכיסוי של הכיס של התפילין עצמו, שהוא מכסה את התפילין, ועוד כיסוי של הבד שהיה שם מלמעלה, ואז היה ישן באותה מיטה, ואם היה צריך, משמש מיטתו, כי זה נחשב שני כיסויים. אמר רב אמנונה ברד רב יוסף, אמר רב אמנונה, בנו של רב יוסף, זימנה חדה, פעם אחת, הווה כאימנה כמד רבה, הייתי עומד לפני רבה, שהיה גדול הדור בזמנו, והוא בתור תלמיד היה נמצא שם, ואמר לי, זיל הייתה לי תפילין, אמר לי, לך תביא לי את התפילין, מהבית,
והשכחתין הוא בן קר לקסעת, שלא כנגד ראשו. כשהגעתי לביתו, מצאתי את התפילין שנמצאים, איפה הוא שם אותם לפני שהלך לישון, בין הכרית לכסת, שלא כנגד ראשו. כמו שראינו קודם. והווה ידע ענד יום תבילה הווה. והייתי יודע שאותו יום זה היה יום תבילה, כלומר בלילה שלפני, אשתו הייתה במקווה. ולאגמורן הלכה למעשה ודעבד. למה הוא שלח אותי שאני אביא את התפילין? כי הוא ידע שבדרך מקרה נודע לי, הרי בדרך כלל מסתירים את יום התבילה, אבל נודע לו בדרך מקרה, ורבה ידע מזה שנודע לו שזה היה ליל תבילה, אז אמר, אם כבר הוא יודע, לפחות שילמד הלכות, איך מניחים את התפילין בשעה שהולכים לישון, אז ראה ששם אותם בין הכרית לבין המזרון, שלא כנגד ראשו, שזה נמצא בצד. באי מיני רב יוסף, ברדר רב נחוניה מרב יהודה. עד עכשיו הגמרא דיברה על תפילין, עכשיו הגמרא עוברת להלכות אחרות של קריאת שמע. אבל גם בדברים שקשורים לעניינים של קדושה, של כבוד הקריאת שמע, באיזה צורה מותר, באיזה אופן צריך להיזהר שלא לקרוא קריאת שמע דרך ביזיון. באי מיני רב יוסף, ברדר רב נחוניה, רב יוסף בנו של רב נחוניה, שאל ממנו, ממי? מרב יהודה. שניים שישנים במיטה אחת, מהו שזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע, וזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע. מה בעצם מקום הספק? בזמנם היו לובשים במשך היום גלימות. כשהיו הולכים לישון, היו נכנסים מתחת הסדין או מתחת השמיכה, פושטים את הגלימה הזאת, ונמצא שהם בלי בגדים בכלל. היום יש גופיות, יש כל מיני בגדים שלובשים מבפנים. אז לא היה כך. היה בגד אחד עליון בדרך כלל. היו כאלה שגם היו לובשים איזה כותונת, שזה עוד סוג של גלימה פנימית כדי שיספוג את הזיעה. הציצית שלהם בדרך כלל היה בבגד עצמו, או שהיו כורכים את עצמם בסדין שיש לו ארבע כנפות ואז היו שמים ציציות, או שהיה להם עוד איזה בגד שיש לו ארבע כנפות ושמים בו את הציצית. השאלה היא עכשיו, נניח כמה אחים באותה משפחה. הולכים לישון, היה עוני עצום באותה תקופה, היו פעמים ישנים כמה אנשים במיטה אחת, כמה אחים ישנים כולם במיטה אחת, ומחוסים כולם בשמיכה אחת. ועכשיו רוצים לקרוא קריאת שמע, לפני שהולכים לישון, קוראים קריאת שמע. אז באופן כזה שהאחד נמצא ליד השני, ורואים אחד את השני, אז אי אפשר לקרוא קריאת שמע. שאל אותו האם יהיה מותר להם שיסתובבו כל אחד לכיוון אחר, כל אחד מפנה את גבו לשני, מהו שזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע, וזה יחזיר פניו ויקרא קריאת שמע. אמר להכי, אמר שמואל, ואפילו אשתו עמו, שמואל אמר שרשאים לעשות כך, רשאים להחזיר פניהם ולקרוא קריאת שמע, ואפילו אשתו עמו, אפילו עמו לא נמצא עם אחד האחים, אלא אפילו אשתו עמו במיטה, גם כן מותר באופן כזה. מתקיף לרב יוסף אשתו ולא מבעיה אחר? עד רבה, אשתו כגופו, אחר לאו כגופו. אמר לו, אתה אומר אפילו אשתו. אם הוא אומר אפילו אשתו, משמע שלגבי אחר, ודאי מותר. החידוש שאפילו אשתו מותר. אז הוא אומר, למה זה אפילו? עד רבה, אשתו כגופו, אחר לאו כגופו. אשתו כגופו זה הלכה. אחרי שאדם נושא אישה, שני החצאים של שורשי הנשמות מתאחדים, ולכן יש דין של אשתו כגופו. אז גם אם כשהוא מפנה פניו לכיוון אחר, יש מגע ביניהם, נוגע בה, עדיין אפשר להבין שזה מותר, כי אשתו כגופו יכול לקרוא קריאת שמע. אבל אם הוא נוגע במישהו אחר, זה אולי כן בעיה. ובאמת כך דעתו של רב יוסף, שאם ישן עם אשתו באותה מיטה, רשאי להפנות פניו לכיוון אחר ולקרוא קריאת שמע. אבל אם יש מישהו אחר ומפנה פניו לכיוון אחר והוא נוגע בו על ידי, אף על פי שפניו לכיוון אחר, אבל נוגע בו, אז יהיה אסור. כך דעתו של רב יוסף, לא כמו שמואל שאומר בין אשתו בין אחר זה מותר. מטיבה מקשה הגמרא על שמואל. שניים שישנים במיטה אחת. זה מחזיר פניו וקורא, וזה מחזיר פניו וקורא. ותניה אחריתי, וכתוב בברייתא אחרת, הישן במיטה ובניו ובני ביתו בצידו, הרי זה לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן הייתה טלית מפסקת ביניהן. ואם היו בניו ובני ביתו קטנים, מותר. בברייתא השנייה כתוב, אדם שישן במיטה, ובניו ובני ביתו בצידו. בניו ובני ביתו, מה זה בני ביתו? משמע משפחתו, זה כנראה מרמז לאשתו, ככה הגמרא בהמשך אומר, בני ביתו זה כולל אשתו, שנמצאים בצידו, הרי זה לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן הייתה טלית מפסקת ביניהם. כלומר, יש בד שמפסיק ביניהם, ולא מספיק שמסובב את הפנים לכיוון אחר, אלא למשל כל אחד עטוף בסדין שלו, אז באופן כזה יהיה מותר.
ואם היו בניו ובני ביתו קטנים, מותר. אבל אם גדולים עשו. אומרת הגמרא, בישלמה לרב יוסף, לא קשיא. יבוא טוב לפי רב יוסף, שאין קושייה בין שתי הברייתות האלה. הא באשתו, הא באחר. באשתו מספיק שכל אחד מפנה פניו לכיוון אחר ומתפלל. ואם מדובר באחרים, כמו שכתוב כאן, בניו ובני ביתו, אחר כך הגמרא מקשה שבני ביתו זו אשתו, כמו שהזכרנו קודם. ועכשיו הגמרא מבינה שבניו ובני ביתו זה לא כולל את אשתו. ולכן שם כתוב צריך שיהיה כל אחד עטוף בסדינו. אז לרב יוסף זה מסתדר שאין סתירה בין הברייתות. באשתו יכול להפנות פניו לכיוון אחר ולקרוא קריאת שמע. באדם אחר צריך שכל אחד יהיה עטוף בסדינו ולקרוא קריאת שמע. אלא לשמואל קשיא, לפי שמואל איך הוא יסתדר? הרי לדעת שמואל, בן אשתו, בן אדם אחר, יכולים לקרוא קריאת שמע כשכל אחד מפנה פניו לכיוון שונה. ולא צריך שכל אחד יהיה עטוף בסדינו. אז למה כתוב כאן בברייתא השנייה שצריך שיהיה עטוף בסדינו? אמר לך שמואל, אומרת הגמרא, ששמואל יתרץ לך כך. לרב יוסף מניחה, אתה מקשה עליי כאילו לרב יוסף זה מסתדר, גם לרב יוסף זה לא מסתדר, ואתה חייב להגיע לתשובה שגם אני יכול לענות אותה. לרב יוסף מניחה, והתניה היה ישן במיטה, ובניו ובני ביתו במיטה, לא יקרא קריאת שמע, אלא אם כן הייתה תליתו מפסקת ביניהן. ומי זה בני ביתו? בני ביתו זה כולל את אשתו. אז גם לפי רב יוסף זה לא יסתדר, כי לפי רב יוסף באשתו, לא צריך שיהיה כל אחד עטוף בסדינו, אלא כל אחד מפנה פניו לכיוון אחר ויכול להתפלל. אלא מה יתלך לממר? אשתו לרב יוסף תנאהי, לדידי נמי תנאהי. אלא מה יש לך לומר? שאשתו לפי רב יוסף נתונה במחלוקת תנאים. תנאהי, זה מחלוקת תנאים בין שתי ברייתות. האם צריך שכל אחד יהיה עטוף בסדינו, כשיש איש ואישה באותה מיטה ורוצים לקרוא קריאת שמע, האם כל אחד צריך להיות עטוף בסדינו, או כל אחד יכול להפנות פניו לכיוון אחר וקורא קריאת שמע? אז כמו שלרב יוסף אתה חייב להגיע למסקנה ולומר שזו מחלוקת תנאים בין שתי הברייתות, לדידי נמי תנאי, גם אני אומר זו מחלוקת תנאים, ואני פוסק כמו התנא הזה, ורב יוסף פוסק כמו התנא השני. אבל אין כאן קושייה מברייתא על שמואל. עכשיו הגמרא חוזרת לברייתא ומנסה להבין, לנתח יותר את הדברים. אמר מור, אמר החכם בברייתא, זה מחזיר פנה וקורא קריאת שמע. והאיקה אגבות, אתה אומר שכל אחד יכול להחזיר פניו לכיוון אחר, להסתובב לצד שני ולקרוא קריאת שמע. אבל הרי עדיין אגבותיהם, כלומר אחוריהם, נוגעים זה בזה. אם באמת לא נוגעים אחד בשני, אין בעיה. אבל אם נוגעים אחד בשני, זו בעיה. מסייע לרב הונה, דאמר רב הונה, אגבות אין בהן משום ערווה. באחורי האדם אין בזה דין של ערווה. ולכן, גם אם כשמסתובבים כל אחד לכיוון אחר, בגלל המקום הקטן של אותה מיטה יש מגע ביניהם, בכל זאת זה לא נקרא ערווה, אלא זה כמו שידו של אדם נוגעת בידו של השני, שאז יכול לקרוא קריאת שמע. ככה גם בעניין הזה. אומרת הגמרא, למה מסייע לרב הונה? נאמר שהברייתא שנראה מיד מסייעת לדברי רב הונה, שיש לו סיוע מתנאים. האישה יושבת וקוצה לחלתה ערומה, מפני שיכולה לחסות פניה בקרקע, אבל לא האיש. פניה זה לדרך כבוד נקט, לשון פניה של מטה. אז האישה יושבת וקוצה לה חלתה, כלומר יכולה להפריש חלה ולברך על הפרשת חלה, כשהיא ערומה, מפני שיכולה לחסות פניה בקרקע, אבל לא האיש. האישה כשיושבת על גבי קרקע, ערוותה מכוסה בקרקע, אבל האיש לא כך. לכן האיש חייב לחסות ערוותו כשמברך. אז אם כן, מה מוכח מכאן? איפה יש פה ראיה לרב הונה? מה אמר רב הונה? רב הונה אמר שעגבות אין בהם משום ערווה. אחורי האדם אין בהם דין של ערווה. אז הנה אתה רואה שגם כאן, שהאישה אף על פי שמכסה פניה בקרקע, אבל עדיין עגבותיה גלויים, בכל זאת מותר. משמע שזה לא ערווה. דוחה הגמרא, תרגמה רב נחמן בר יצחק, כגון שיהיו פניה תוחות בקרקע. פירש רב נחמן בר יצחק, שמה שכתוב שיכולה לחסות פניה בקרקע, זה לא רק שעצם זה שהיא יושבת פניה מחוסות, אלא שהיו פניה תוחות בקרקע, כלומר שמאמץ את עצמה לשבת בצורה כזו, שגם עגבותיה לא יראו כלפי חוץ. ואז אין לך הוכחה מכאן שהעגבות אין בהם משום ערווה, כי פה מדובר שגם עגבותיה מחוסות. המרמור ממשיכה עכשיו הגמרא לנתח את המשך הברייתא שלמעלה. המרמור, אם היו בניו ובני ביתו קטנים, מותר. מה מותר? יכול, אף על פי שאין תלית מפסקת ביניהם,
וישנים הוא והם באותה מיטה עם הילדים הקטנים, מותר. למה? איזה, אין לזה דין של ערווה ויכול לקרוא קריאת שמע כנגדם. ועד כמה? מה זה קטנים? עד כמה קטנים? אמר רב חסדא, תינוקת בת 3 שנים ויום אחד. ותינוק בן 9 שנים ויום אחד. בלשון חז"ל, תינוק זה עד גיל בר מצווה, לא כמו בעברית של היום. יש תינוקות של בית רבן, ילדים שהולכים ללמוד אצל רבם. היום תינוק זה מי שעדיין נמצא בעגלה וכדומה. אבל לשון חז"ל זה אחרת. עד איזה גיל נקרא קטנים? אמר רב חסדא, תינוקת בת 3 שנים, כלומר ילדה, עד גיל 3 שנים ויום אחד נקראת קטנה לעניין זה, ותינוק וילד בן 9 שנים ויום אחד. מה יש בגילאים האלה של 3 בבת ו9 בבן? זה גיל שראויים לביאה. ילדה בת 3 ראויה לביאה, ובן בן 9 שנים ראוי לביאה. איקא דאמרי, יש אומרים, תינוקת בת י"א שנה ויום אחד, ותינוק בן 12 שנה ויום אחד. שהמודד הוא לא מתי ראויים לביאה, אלא המודד מתי שהגוף כבר מתחיל להיות בוגר. אז ילדה בגיל 11 שנה ויום אחד, שזה שנה לפני בת מצווה. וילד בן 12 שנה ויום אחד, שזה שנה לפני בר מצווה. כי הבגרות שלהם משתנה, בין בן לבת. אידי ואידי, גם בבן, גם בבד, עד כדי שדיים נכונו ושערך צימח. כלומר שגופם מתחיל כבר לעבור שינויים של להצמיח שיער של בוגרים ולהביא סימנים של בוגרים. כלומר, אם הגיעו לגיל ועדיין לא הביאו סימני בגרות, זה עדיין נקרא ילד. אבל אם משתלב שני הדברים, גם הגיל וגם סימני בגרות, זה כבר דין של גדול. לעניין הדין של לקרוא קריאת שמע כנגדם. אמר לרב כהנה לרב אשי, אמר לו רב כהנה לרב אשי, הטעם אמר רבה, אף על גב דתיובתא דשמואל, הלכתא כבתא דשמואל, החמי. אמר לו, הטעם למעלה, איפה למעלה? בדין של התפילין. האם מותר להניח את התפילין תחת מראשותיו וללכת לישון כשאשתו אמו או אסור? שמואל אמר מותר, ורבה אמר שאף על פי שיש ברייתא כנגדו, הלכה כמו שמואל. אז אומר לו, הטעם שם בעניין תפילין, אמר רבה, אף על גב דתי עובדה דשמואל, אף על פי שיש קושייה על שמואל מהברייתא, הלכתה כבתא דשמואל. החמי, כאן שמואל שלנו, בדין הזה שעכשיו דיברנו, שאם מותר להחזיר כל אחד פניו לצד אחר ולקרוא קריאת שמע כשאשתו אמו, שמואל אמר שמותר. החמי, בדין הזה שלנו שראינו כאן את המחלוקת בין רב יוסף לשמואל, שרב יוסף מחלק בין אשתו לבין אדם אחר, שאם ישנים שניהם באותה מיטה, באשתו כולם מסכימים שכל אחד יכול להחזיר פניו לצד אחר ולקרוא קריאת שמע. באדם אחר ראינו שיש מחלוקת, לפי שמואל אפשר, לפי רב יוסף אי אפשר. אז כאן, האם הלכה כשמואל או לא? אמר לאתו כולהו בחדה מחתה מחתינהו, וכי הכל במקום אחד אותו דבר, הכל אמר אותם במקשה אחת, אלא אחד יתמר יתמר, ואחד אלא יתמר לא יתמר. איפה שנאמר שהלכה כשמואל, כמו בעניין תפילין נאמר, כאן לא אמר כך, אז לא. אמר לרב מרי לרב פפה, שאל אותו רב מרי את רב פפה, שיער יוצא בבגדו מהו? אדם שניקב בגדו, ושיער הערווה יוצא מהבגד. האם מותר לקרוא קריאת שמע כנגדו, או שגם יש לזה דין, כמו של ערווה שאסור לקרוא קריאת שמע כשרואה את הערווה? קרא עלה, שיער שיער. אמר לו, שיער שיער, בצורה של זלזול כזה, מה יש בזה? שיער שיער, תגיד כל היום שיער, מה, זה שום דבר. זה לא נקרא ערווה, זה בסך הכל שיער, ולכן מותר לקרוא קריאת שמע כנגדו. עכשיו הגמרא דנה על כמה דברים שיש להם דין של ערווה, שאסור לקרוא קריאת שמע כנגדם. אמר רבי יצחק, טפח באישה ערווה. הוא אמר, לא יודעים באיזה הקשר אמר את הדין הזה, אבל כך אמר רב יצחק, טפח באישה, כלומר מקום שדרך האישה לחסות, ועכשיו הטפח הזה מגולה, יש לזה דין של ערווה ממש. שואלת הגמרא למאי, לאיזה עניין הוא אמר את ההלכה הזאת? אילם על להסתכל לבה, אם לעניין שאסור להסתכל בטפח מכוסה באישה שעכשיו הוא גלוי, כמו בערווה, והא אמר רב ששעת, למה מנה כתוב תכשיטין שבחוץ עם תכשיטין שבפנים? לומר לך, כל המסתכל באצבע קטנה של אישה, כאילו מסתכל במקום התורף. אלא באשתו ולקריאת שמע. אומרת הגמרא, אם נאמר שהדין הזה, הוא אמר אותו טפח באישה ערווה, לעניין להסתכל, זה לא יכול להיות. כי לפי זה מה יוצא? שמקום המכוסה זה כמו ערווה ואסור להסתכל. אבל מקום המגולה באישה שהיא לא אשתו, מותר להסתכל, זה לא יכול להיות. הרי הרב ששת אמר, למה מנה כתוב תכשיטין שבחוץ עם תכשיטין שבפנים? במלחמת מדיין
כתוב שכשחזרו והביאו איתם את השלל, אז היה שם כל מיני דברים שהביאו, ביניהם התורה מונה תכשיטים, עצעדה וצמיד, טבעת, עגיל וחומז. אלה דברים שהביאו אותם ממלחמת מדיין, לקחו שלל. עצעדה זה לשון צעדה, הליכה. היו נשות מדיין שמות כמין צמיד ברגליהן כשהיו הולכות, אז זה עשוי זהב טהור, אז זה נקרא עצעדה. צמיד זה צמוד ליד, שמניחים אותו על היד. טבעת, על האצבע. עגיל, באוזן, יש מפרשים אחרת, אבל פשוט עגיל זה באוזן. וחומז, זה היה סוג של תכשיט שהיו שמות באותו מקום מהרשעות שלהן, מהניאוף שלהן. למה התורה מנתה את התכשיטים שבחוץ עם התכשיטים שבפנים? לומר לך, כל המסתכל באצבע הקטנה של אישה, כאילו מסתכל במקום התורף. כל אדם שמסתכל באצבע הקטנה של אישה, נקט לשון הסתכלות. מה זה הסתכלות? יש ראייה ויש הסתכלות. ראייה זו ראייה שטחית. הסתכלות זה בעיון, כך כותב הפרי מגדים, שאישה זרה שהיא לא אשתו של האדם, ומדבר איתה, אסור לו להסתכל בה. אם היא לבושה בלבוש צנוע, מותר לראותה, אבל אסור להסתכל בה. לא חייב להוריד את עיניו לקרקע כשמדבר עם אישה שלבושה בלבוש צנוע, אבל הוא צריך להיות מרוכז במה שהוא מדבר, לא במראה שלה, אף על פי שהעיניים קולטות, אבל הוא לא מתרכז בה. להסתכל אסור. להסתכל זה בעיון, כמו שכתוב, אסור להסתכל בפני אדם רשע. כל המקומות האלה שכתוב שלא, זה לשון הסתכלות, שההסתכלות בעיון היא גורמת לסוג של חיבור כזה, שהחיבור הזה מזהם את האדם, מלכלך אותו. יש גדולי ישראל שקידשו את עצמם, שאפילו לא לראות, שזה דרגה יותר גבוהה. אבל צריך לדעת מה ההלכה ומה חומרה. אז כאן אומר, כל המסתכל באצבע קטנה של אישה, אפילו שאצבע זה איבר חיצוני, אבל הוא מסתכל באצבע בהתבוננות, מתפעל מהיופי שלה, מהצבעים שעליה וכדומה, כאילו מסתכל במקום התורף. זה נקרא ממש ערווה. אז אם כן רואים שלא ייתכן לפרש שטפח באישה ערווה, זה מתייחס למקומות המחוסים, לעניין ראייה. כי אם זה מתייחס למקומות המחוסים לעניין ראייה, הרי גם במקומות הגלויים יש איסור להסתכל במקומות הגלויים. אז לאיזה עניין הוא אמר? אלא באשתו ולקריאת שמה. מה שאמר טפח באישה ערווה, מדבר על אשתו של האדם, שמקומות המחוסים שבה מותרים לו חוץ מאותו מקום, ובכל זאת אסור לקרוא קריאת שמה כנגדה. כשיש מקום המחוסה, מקום שדרכו להיות מחוסה, וטפח ממנה גלוי, אסור לו לקרוא קריאת שמה כנגדה. אמר רב חסדא, שוק באישה ערווה, שנאמר, גלי שוק, עברי נהרות. זה נאמר על בבל, שהנביא מתנבא על נפילתה. אז אומר, גלי שוק, עברי נהרות, וכתיב, תגל ערוותך וגם תראה חרפתך. אמר גלי שוק, ואחר כך אומר תגל ערוותך. משמע שגילוי שוק זה דין של גילוי ערווה, שעל ידי זה זה כבר נחשב שהתגלתה הערווה. אמר שמואל, קול באישה ערווה, שנאמר, כי קולך ערב ומראך נווה. כמו שמשבח את המראה, ככה משבח את הקול. משמע שגם קול אישה יכול לגרום לערעור עבירה כמו הסתכלות. אמר רב ששת, שיער באישה ערווה, שנאמר, שערך כעדר העיזים. היא משבח את שערה של האישה, משמע שגם זה, יש בזה דין של מקומות המחוסים שבאישה, שבאישה נשואה, שיער באישה ערווה. כלומר שאסור לקרוא קריאת שמה כנגדה, אף על פי שזו אשתו. עכשיו הגמרא חוזרת לעניין של התפילין. אמר רבי חנינה, אני ראיתי את ריבי שתלה תפיליו. ראיתי את ריבי, רבי יהודה הנשיא, שתלה את התפילין, כלומר היה כמין וו יוצא מהקיר, והוא תלה את התפילין על הוו. שואלת הגמרא, איך יכול להיות? מטיב, התולה תפיליו, התלו לו חייו. אדם שתולה את התפילין על מסמר, על וו וכדומה, זה זלזול בתפילין. ואדם שתולה את תפיליו, מתקלל חס ושלום שיתלו חייו. דורשי חמורות אמרו, אותם שדורשים את הפסוקים הקשים שבתורה אמרו, והיו חייך תלויים לך מנגד, זה התולה תפיליו. על דרך הרמז רמזה התורה שעל זה שתולה את התפילין ומזלזל בהם, מבזה אותם, חס ושלום, גם הוא נענש בזה שיתלו לו חייו. אז איך ייתכן שרבי עשה את זה? לקשיא הברצועה, הבקציצה. קציצה זה הריבוע של התפילין עצמם, איפה שהפרשיות נמצאות. לצלות מהרצועה, כלומר שמניח את הרצועה על הוו או המסמר, והתפילין תלויות ככה באוויר, זה באמת זלזול בתפילין. אז זה אמרו יתלו חייו.
אבל אם הפוך, ששם את הריבוע של התפילין על הוו והרצועות יורדות כלפי מטה, אומרת הגמרא, זה לא דרך ביזיון וזה מותר. ויבה התאמה, אם תרצה אומר, כלומר עוד תירוץ, לשנה רצועה ולשנה קציצה. אין הבדל בין אם הוא תולה את התפילין ברצועה או בקציצה, אסור, כלומר בשניהם אסור, בין כך ובין כך יהיה אסור. וכי תלה רבי בכיסתה תלה. מה שרבי תלה את התפילין, הוא תלה כשהיו בתוך הכיס שלהם, שקשר אותם עם השרוך שלמעלה, וכך תלה אותם על גבי הוו. שואלת הגמרא, יחי מהי לממרה? אם כך, מה החידוש שבא רבי חנינה ואומר, אני ראיתי שתלה. אם תלה ברצועה, אז יש פה חידוש, אבל אם בכיס, מה החידוש? ודאי שזה מותר. מהו דתמה? היית אומר, טבעי הנחה כספר תורה, כמה שמלן. הייתי אומר שצריך הנחה על גבי ספסל, על גבי שולחן, על גבי תיבה וכדומה, כמו ספר תורה. ספר תורה אפילו שהוא בתוך איזה כיס, בתוך איזה כיסוי, אסור לתלות אותו על גבי מסמר, זה לא כבודו. הייתי אומר שגם תפילין כך, כמה שמלן, שבתפילין כשמונח בתוך כיס, כן מותר לתלות. ממשיכה הגמרא, ואמר רבי חנינה, עוד עדות של רבי חנינה, מה שראה מעשה רב ברבו, רבי יהודה הנשיא, שיש ללמוד מזה הלכה. אני ראיתי את ריבי שגיהק, כלומר כשהיה בתפילת 18 והיה צריך לגהק, אז הוא גיהק, ופיהק, כשהיה צריך לפהק, היה מפהק, ונתעטש. אם היה צריך להתעטש בתפילת 18, היה מתעטש, ורק, מלשון יריקה, הוא ממשמש בבגדו. כלומר כשהייתה איזה קינה עוקצת אותו, היה ממשמש בבגדו. בזמנם לא היה ניקיון כמו היום, והיה מצוי בבגדיהם שהיה איזה קינים שנמצאים. ואז כשהיה מרגיש איזה גירות של קינה, היה ממשמש בבגדו להעביר את הקינה. אבל לא היה מתעטף, אם הייתה התלית נופלת ממנו בזמן תפילת 18, לא היה מתכופף להרים אותה כדי להתעטף. וכשהוא מפהק היה מניח ידו על סנטרו, דרך כבוד, לא היה פותח את הפה בדרך של פיוק בלבד, אלא מניח את היד על הסנטר ומכסה את הפה דרך כבוד. שואלת הגמרא מתי, ויש קושייה מברייתא. המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמנה. המגביע קולו בתפילתו, הרי זה מנביאי השקר. מגהק ומפהק, הרי זה מגסי הרוח. המתעטש בתפילתו, סימן רע לו. ויש אומרים, ניכר שהוא מכוער. הרק בתפילתו, כאילו רק בפני המלך. נסביר את הברייתא. מטיבה, המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמנה. אדם שמשמיע את קולו בתפילה, כלומר שלא מתפלל בתפילת לחש, הרי זה מקטני אמנה. כאילו שהוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לשמוע את קולו כשהוא מדבר בלחש, אף על פי שלא שומעים אותו, אנשים לא שומעים, אבל הקדוש ברוך הוא שומע אותך. אבל אם הוא קטני אמנה, שהוא דן את הקדוש ברוך הוא כאילו חס ושלום כמו בן אדם, שצריך שתאמר בקול כזה שישמע אותך, זה נקרא משמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמנה. אחר כך בהמשך הגמרא מסבירה מתי כן, מתי לא. המגביע קולו בתפילתו, זה לא רק שמשמיע קולו, אלא ממש צועק, אומר תפילת 18 בקול רם. הרי זה מנביאי השקר. נביאי השקר, כשהיו מתגודדים בזמן של אליהו הנביא, כמו שמסופר שם, שהיו מתגודדים ברמחים, והיו צועקים, הבעל עננו, הבעל עננו, כי הם היו מבינים שהאליל שלהם ישמע אותם, צריכים לצעוק צעקות גדולות. אז גם זה כמו נביאי השקר. מגהק ומפהק, הרי זה מגסי הרוח. אדם שיש בו ענווה לפני הקדוש ברוך הוא, באמצע התפילה, הוא לא יגהק ויפהק. יש שזה נובע מתוך תחושה כזאת של גסות הרוח, של מילוי יותר מדי, ואז מגהק ומפהק, כמו משועמם כזה. ולכן כמו גסי הרוח, זה דרך גאווה. המתעטש בתפילתו, סימן רע לו. ויש אומרים, ניכר שהוא מכוער. פה בהגאות הבח מוחק את המילים, ניכר שהוא מכוער, גורס במקום זה אחרן. כלומר, מלשון אחירות, שהמצב לא טוב. הרק בתפילתו, כאילו רק בפני המלך. אדם שיורק בתפילה, כאילו יורק בפני המלך. אדם נמצא לפני המלך, מדבר איתו, פתאום יורק בפניו. איזה כבוד זה, איזה דרך רצה. אז אם כן, פה רואים שיש דברים שרבי חנינה העיד שרבי עשה, ופה כתוב שאסור לעשות את זה, איך זה מסתדר? בישלמה מגהק ומפהק לקשיה. כאן לאונסו, כאן לרצונו. יש פעמים שאדם אנוס לגהק ולפהק, זה לא תלוי בו. ויש מצב שאדם מביא את עצמו לכך. אז אם הוא אנוס לכך, כמו שהיה אצל רבי, פתאום ירגיש צורך, מה יכול לעשות?
אבל אם הוא עצמו הביא את עצמו לכך, שהוא ניגש לתפילה בדרך כזו של גסות רוח, ועל ידי זה הוא משועמם כזה, מתחיל לפעק, אז זה הוא גורם לעצמו. זה לא טוב. על זה נאמר שזה לא טוב. אלא מתעטש המתעטש קשיה. איך מסתדר הדבר הזה? הרי מתעטש זה תלוי באדם. פה כתוב סימן רע לו. ורבי כתוב שהיה מתעטש בתפילה. לא קשיה. כאן מלמעלה, כאן מלמטה. אם הוא מתעטש מלמעלה, זה מה שהיה עם רבי, שכשהיה צריך להתעטש, היה מתעטש מלמעלה. אבל מלמטה, כלומר הפכה שמפיח אוויר, זה דבר שלא כבוד התפילה, ומזה צריך להיזהר. זה סימן רע לו. דאמר רבי זירא, המילתא, זה הדבר, איבל עלי ברב המנונה. זה נבלע אצלי בביתו של רב המנונה. מה זה נבלע? כלומר, היה דבר שהיה קשה לי להבין, והצלחתי לעכל את זה, הצלחתי להבין, שהוא כמו שנבלע בשכל, נבלע לי בהבנה, אצל רבי זירא, אצל רב המנונה. כך אומר רב זירא, שבבית מדרשו של רב המנונה, קיבלתי הבנה בדבר, ותקילה לי כי כולה תלמודי. וזה היה שקול אצלי כמו כל הלימוד שלי. כלומר, זה היה מאוד חשוב לי לדעת את ההסבר לזה. המתעטש בתפילתו סימן יפה לו. כשם שעושים לו נחת רוח מלמטה, כשאדם מרגיש צורך להתעטש, קשה לו מאוד, מרגיש בלבול, וכשמתעטש הוא נרגע. אז זה סימן יפה לו. כשם שעושים לו נחת רוח מלמטה בעולם הזה, כך עושים לו נחת רוח מלמעלה. ועל איזה יתוש מדובר כאן? על יתוש שאדם מתעטש מלמעלה. זה אומר, עכשיו זה, אני מבין שיתוש מלמעלה זה מסתדר טוב. אלא רק ערק קשיה, יריקה מול יריקה, זה קשה. שרבי יהודה הנשיא היה יורק בתפילה. ופה כתוב שהיורק בתפילה כאילו יורק בפני המלך. איך זה מסתדר? אומרת הגמרא, רק ערק נמי לו קשיה. אפשר כדרב יהודה. דאמר רב יהודה היה עומד בתפילה ונזדמן לו רוק, מבליעו בתליתו. מה זה תליתו? לא הכוונה תלית של התפילה. אלא הבגד, היה להם את הבגד שלהם, אז הוא בבגד עצמו שמוציא איזה ממחתה מהכיס ומבליע. היום זה נראה מוזר להבליע את הרוק בבגד. אבל בזמנם סוגי הבגדים שלהם לא היו עדינים כמו של היום. תמיד אצל רוב העם היו הריגה כזו גסה. והיו מחליפים בגדים גם פעם בהרבה זמן. כל הסגנון של צורת חיים באותם ימים, כשהכל היה מאובק בכבישים, בתוך הבית לא היה ריצוף, היה אפר, כך היו חיים. אז הניקיון היה הרבה פחות מהיום. אז לא היה מפריע להם גם כן להבליעו בתוך הבגד שלו, את הרוק שלו, ואחר כך שולח את הבגד הזה לכביסה. בהמשך נראה שמי שהסתניס, היום כולם נקראים הסתניסים, זה כבר דין אחר. אבל אז היה יכול להיות גם דבר כזה. אז על זה אומר, היה עומד בתפילה ונזדמן לו רוק, מבליעו בתליתו, הכוונה בבגדו. ואם תלית נאה הוא, אם הבגד שלו בגד נאה ולא מתאים לו להבליע בבגד, מבליעו באפרקסותו. אפרקסותו זה המצנפת שהיה לו על הראש, והיה כמין בד, היו כרוכים על הראש איזה בד כזה, והיה משתלשל ממנו כמו שני רצועות כאלה של בד, והיו משתמשים בזה, כשהיו מזיעים, היו מנקים את עצמם עם זה. זה היה יותר בקלות משתמשים בו לעניינים של ניקיון. אז מבליעו בזה. רבינה, אבק היה חורי דרב אשי, רבינה היה עומד מאחורי רב אשי בתפילה, נזדמן לו רוק, רב אשי היה צריך לירוק בתפילה, פתקה לאחורי, ראה אותו שהוא מסתובב הצידה ויורק לכיוון השני לאחורה. אמר לו, לא סבר למור להד רב יהודה מבליעו באפרקסותו, כבודו לא סובר כמו רב יהודה בבגד, בסדר, אני מבין שלא נעים לך, אבל יש לך את המצנפת הזאת, אז תבליע בזה. אמר לה, אני נדעתי, אני רגיש. ענינות הדעת, פירושו של דבר, רגישות. אני יש לי רגישות גבוהה, כלומר הוא הסתניס, ולא מסוגל לזה. כי באמת רב אשי היה חכם שבדור, והיה נוהג בהנהגות של מכובדות וניקיון וסדר הרבה יותר מהמון העם הפשוט. לכן אמר לו, אני שלא מסוגל לזה, אז מותר לירוק לאחוריו. אז עכשיו מובן גם הסתירה לכאורה בין הנהגת רבי לבין מה שכתוב בברייתא. מה שכתוב בברייתא שאסור לירוק, זה באופן שאדם בתפילה יורק לפניו על הרצפה, זה אסור. אבל רבי איך היה יורק? או שהיה מבליע בכסותו, או שהיה יורק לאחוריו, אבל לא היה יורק באופן האסור. מסבירה עכשיו הגמרא בברייתא, עוד קטע מהברייתא. המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני המנה. מה זה משמיע קולו? משמע לאוזניו.
את ה, את ה, את התפילה שלו. אמר רב הונא, לא שנו אלא שיכול לכוון את ליבו בלחש. אבל אין יכול לכוון את ליבו בלחש, מותר. כל מה שאמרנו שהמשמיע קולו בתפילתו, זה מקטני המנה, זה באופן שהוא משמיע קולו, כי הוא מרגיש צורך שאם אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני צריך לומר בקול שישמע אותי. כאילו אם אני מדבר בלחש, הוא לא שומע אותי. זה קטני המנה, שהוא לא מאמין בגדולתו של בורא עולם. אבל אומר רב הונא, כל זה דווקא באופן כזה, שהוא יכול לכוון את ליבו בלחש, ורק הוא מגביה את קולו מהשיקולים שהוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישמע אותו. אבל אין יכול לכוון את ליבו בלחש. אדם שמרגיש שאם הוא ישמיע, אם יאמר בלחש את המילים של התפילה, ואוזניו לא ישמעו מה שהוא אומר, הוא לא מצליח לכוון במילים. הוא לא מצליח לשים לב מה הוא אומר. אז אם אין יכול לכוון את ליבו בלחש, מותר, יכול להשמיע לאוזנו. והנה מילה ביחיד. אלה הדברים, כלומר כל היתר הזה שמותר לו להשמיע לאוזניו כדי לכוון בתפילה, זה רק שהוא נמצא לבד. אבל בציבור, אתה למטרד ציבור, אבל בציבור יבוא להטריד את הציבור. כולם מתפללים בלחש, וזה משמיע את קולו, אז אנשים במקום שהם מרוכזים בתפילה, שומעים אותו עכשיו מה שהוא אומר, אתה חונן לאדם דעת, רפאנו השם, הוא מבלבל את כולם. אז באופן כזה, אפילו אם הוא לא יכול לכוון בלי שישמיע לאוזניו, אסור לו להשמיע לאוזניו, שלא יפריע לאחרים. מספר את הגמרא, רבי אבא, וכמשתמית מנדר רב יהודה, רבי אבא היה מתחמק ממנו, מרב יהודה, כלומר היה נזר שלא לפגוש אותו, למה? דהבה כבאל למסעק דהרעד ישראל. הוא, רבי אבא, רצה לעלות מבבל לארץ ישראל. אז מה הבעיה שיפגוש את רב יהודה? פחד ממנו. דאמר רב יהודה, כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה. שנאמר, בבל היובאו ושם יהיו עד יום פוקדי אותם נאום השם. הוא פחד שאם יפגוש את רב יהודה ויספר לו אני עולה לארץ ישראל, יגיד לו אל תעלה, יאסור עליו לעלות. פחד מזה שלא יאסור עליו רב יהודה, לכן התחמק ממנו. כי רב יהודה דעתו הייתה מהפסוק הזה שכתוב בבל היובאו. זה נבואה שעם ישראל ירד לגלות בבל. ושם יהיו עד יום פוקדי אותם נאום השם. הוא הבין שזה לא רק כללה. את הפסוק הזה אפשר להבין שזה דרך כללה, ששם יהיו, אבל הוא הבין שזה הוראה. ושם יהיו עד יום פוקדי אותם נאום השם, כלומר אסור לעלות מבבל לארץ ישראל עד שלא תבוא הגאולה. ככה הבין רב יהודה. והלכה לא כך. אבל רבי אבא חשש אם הוא יפגוש את רב יהודה וישמע ממנו שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל, אז יגיד לו לא, אסור לעלות, ואז יהיה מצב שלא נעים, שיעלה נגד רצונו. אז היה מתחמק ממנו, שלא לפגוש אותו עד שיעלה לארץ ישראל. אמר, אזיל ואשמע מיני מילתה מבית ועדה, והדר הפיק. אמר, אני אלך ואשמע ממנו איזה דבר במקום שמתוועדים בבית המדרש, נלך לשמוע איזה דברי תורה, ואחר כך אני אצא לארץ ישראל. כלומר, לפני שרעלה, אמר, לפחות נשמע עוד איזה חידוש אחד שם, איזה דברי תורה. אזל אשכחה לתנא דקתנא כמד הרב יהודה, הלך ושמע את התנא, היה בזמנם, כשהרב היה מוסר שיעור, היה אחד שהיה בקי בכל המשניות, בכל הברייתות בעל פה, שכשהיו צריכים לצטט איזה משנה או ברייתה, יש אנשים שיש להם זיכרון מיוחד, אז הוא היה אומר את הברייתות והמשניות. אזל הלך, אשכחה, מצא, לתנא דקתנא כמד הרב יהודה, את התנא שאומר לפני רב יהודה, היה עומד בתפילה ונתעטש, ממתין עד שיחלה הרוח וחוזר ומתפלל. אדם שהיה עומד בתפילה ונתעטש, פה מדובר על איתוש של מטה, כלומר הפיח, ממתין עד שיחלה הרוח, כלומר הריח שיצא ממנו שיחלה הרוח הזה, ואחר כך חוזר ומתפלל. איקא דאמרי, היה עומד בתפילה וביקש להתעטש, יש אומרים שהדין שנאמר היה דין אחר, לא על אדם שנתעטש ואז הדין הוא שצריך להמתין עד שיחלה הרוח, אלא היה עומד בתפילה וביקש להתעטש, כלומר הרגיש צורך שהוא עומד להפיח וזה לא תלוי בו, לא בשליטה, מרחיק לאחוריו 400, צריך להתרחק מהמקום, לא כבודו שלפני המלך והוא מפיח, אלא מרחיק לאחוריו 400, הוא מתעטש, הוא ממתין עד שיחלה הרוח וחוזר ומתפלל, כלומר חוזר למקומו ומתפלל ואומר, ריבונו של עולם, יצרתנו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע לפניך חרפתנו וכלימתנו בחיינו ואחריתנו רימה ותולעה. הוא מתחיל ממקום שפסק. כלומר, ממשיך מהמקום שהוא הפסיק, לאחר שאומר דברי התנצלות. אמר, אילו לא באתי אלא לשמוע דבר זה, די. אמר, אם לא באתי עכשיו לכאן רק כדי לשמוע את החידוש הזה, זה כבר מספיק שיתחדש לו איזה דין בהלכה שהוא לא ידע. תנו רבנן, היה ישן בתליתו ואינו יכול להוציא את ראשו מפני הצינה.
הוא ישן מכוסה בסדין, מכוסה בשמיכה, ואינו יכול להוציא את ראשו מפני הצינה. וכמו שהזכרנו, בזמנם היו לובשים גלימות ביום, נכנסים מתחת השמיכה, פושטים את הגלימה, אז אין עליו שום בגד, חוץ מהשמיכה שמכסה אותו, אין שום בגד. והוא קר לו, גם ראשו נמצא מתחת השמיכה. חוצץ בתליתו על צברו וקורא קריאת שמע. צריך לחצות עם היד, לוקח את התלית, מצמיד אותה, את הבגד, כלומר את הסדין, את השמיכה, מצמיד את השמיכה לצוואר, שיהיה הפסק בין פיו לבין הערווה, ואז יכול לקרוא קריאת שמע. ויש אומרים על ליבו, יש אומרים שאת החציצה צריך לעשות על ליבו, שיהיה חציצה בין ליבו לבין הערווה כשהוא קורא קריאת שמע. ותנא קמא, הרי ליבו רואה את הערווה, שואלת הגמרא לפי תנא קמא שאומר שחוצץ בתליתו על צווארו וקורא קריאת שמע, אז נכון שיש ניתוק עכשיו בין הפה לבין הערווה, אבל הרי ליבו רואה את הערווה, וזה לא כבוד שאין דבר שחוצץ בין הלב לבין הערווה. כסבר, ליבו רואה את הערווה, מותר. כך הוא סובר, זו דעתו, שעם זה אין בעיה, אין איסור לקרוא קריאת שמע באופן כזה. אמר רב אומנה, אמר רבי יוחנן, היה מהלך במבואות המטונפות, מניח ידו על פי וקורא קריאת שמע. אדם שמהלך במבואות המטונפות, היום פחות מצוי, בזמנם היה מצוי יותר. מקומות שאנשים היו עושים צורכיהם ברחובות, והיו מקומות לא נקיים, ועכשיו הוא עובר דרך המקומות האלה, מקומות מזוהמים ומטונפים, שאי אפשר לקרוא קריאת שמע. אז מה יעשה? היה מהלך במבואות המטונפות, מניח ידו על פיו וקורא קריאת שמע. כשמניח ידו על פיו זה כמו סוג של חציצה כזה, ואז קורא קריאת שמע כשעובר משם. אמר לרב חסדה, את זה, את הדין הזה מי אמר? רב הונה בשם רבי יוחנן. אמר לו רב חסדה לרב הונה, האלוקים, זה כמו לשון שבועה בקדוש ברוך הוא, אם אמרה לי רבי יוחנן בפומה, לא ציית נלא. לא רק שאתה אומר בשם רבי יוחנן אני לא אעשה את זה, אלא אפילו אם רבי יוחנן בעצמו היה אומר לי שאפשר בצורה כזאת ללכת במבואות המטונפים, להניח את היד על הפה ולקרוא קריאת שמע, לא הייתי שומע לו, לא הייתי מציית. איקא דאמרי, אמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יהושע בן לוי, שאת זה לא רב הונה בשם רבי יוחנן, אלא רבה בר בר חנה, אמר בשם רבי יהושע בן לוי. היה מהלך במבואות המטונפות, מניח דו על פי וקורא קריאת שמע. אמר לרב חסדה, האלוקים, אם אמרה לי רבי יהושע בן לוי בפומה, לא ציית נלא. אותו דבר, במקום רבי יוחנן, רבי יהושע בן לוי, שכך אמר לו רב חסדה, גם אם הוא אומר את זה רבי יהושע בן לוי בפיו, לא הייתי שומע לו. שואלת הגמרא, ומי אמר רב הונה אחי? וכי ייתכן שרב הונה אמר כך, שמותר להניח ידו על פיו וללכת במבואות המטונפים ולקרוא קריאת שמע? ואמר רב הונה, תלמיד חכם, אסור לו לעמוד במקום התינופת, לפי שאי אפשר לו לעמוד בלא ירהור תורה. תלמיד חכם, כל הזמן המוח שלו עסוק בדברי תורה. אז אסור לו לעמוד במקום התינופת, למה? כי המורגל בדברי תורה, ואוטומטית המוח שלו עובד על דברי תורה. דרך אגב, לומדים כאן בגמרא מה זה ההגדרה של תלמיד חכם, שהמוח שלו כל הזמן עסוק בדברי תורה, שקשה לו להתנתק מדברי תורה. שמעתי מתלמיד של הרב בן ציון אבא שאול, שפעם ראו אותו שהוא נכנס לשירותים, יש את החדרים האלה של השירותים במסדרון כזה, אז ראו אותו נכנס ופתאום מזנק החוצה ויוצא. ושוב נכנס ויוצא. ככה כמה פעמים, נכנס ויוצא. שאלו אותו מה קרה, אם קרה משהו. אמר להם אני נכנס, מנסה להתנתק מהדברי תורה. לא מצליח, אז עוד פעם היה קופץ החוצה ויוצא. וככה שוב. זה גדולי ישראל שמנסים להתנתק לא מצליחים. הראש שלהם כל כך, הלב מאוהב בתורה, המוח כל כך קשור לתורה, עד שאפילו כשרוצים להתנתק זה לוקח זמן, קשה. אותו תלמיד סיפר לי שכשהיה הרב יוצא באמצע השיעור, היה מוסר שיעור לפעמים כמה שעות, כל שיעור אצלו היה מאוד ארוך, שעות ארוכות, לא כמו היום שיש שיעורים קצרים. שעות היה מוסר שיעור עם פלפולים ועומק. פעמים שהיה יוצא באמצע השיעור היה צריך להתפנות, היו רואים אותו רץ במסדרון לשירותים, הוא הגדיר את זה כמו שילד קטן רץ, לא כמו שאדם מבוגר רץ, כמו שילד רץ. כל כך היה חבל לו שעכשיו הוא יצא מהשיעור והבחורים ממתינים שם באמצע השיעור, היה לא חס על כבודו, כמו ילד היה רץ לשירותים ומנסה לנתק את עצמו מהמחשבות של הדברי תורה, ומיד היה שוב רץ וחוזר לשיעור. גדולי ישראל. על כל פנים, אז אומר כאן, איך ייתכן שאדם מותר לו ללכת במבואות המטונפים ולקרוא קריאת שמע כשהוא שם ידו על פיו? הרי הוא אמר שאסור ללכת, הרי רב הונה עצמו אמר, תלמיד חכם אסור לו לעמוד במקום התינופת, לפי שאי אפשר לו לעמוד בלי הרהור תורה. אז אם להרהר אסור, יהיה מותר לו להגיד קריאת שמע, וזה אותו רב הונה.
אומרת הגמרא לקשיא, כאן בעומד, כאן במהלך. עומד, זה אסור. למה? כתוב, היה מחנך הקדוש. מאיפה לומדים שאסור להרהר דברי תורה במקומות המתונפים? והיה מחנך הקדוש. מחנך זה מלשון חנייה, מקום שאתה חונה שם. אז אם אתה עומד, זה אסור. אבל עם ההליכה, אתה מוכיח שאני פה רק דרך אגב, אני פה בשניות, אני כבר הולך מכאן. אז באופן כזה מותר, על ידי שמניח ידו על פי וקורא קריאת שמע. שואלת הגמרא, ומי אמר רבי יוחנן הכי? עכשיו היא שואלת על אפי מה שראינו, שרבי יוחנן אמר, רב עונה בשם רבי יוחנן, אז קודם שאל מצד רב עונה, עכשיו שואל מצד רבי יוחנן. ואמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, בכל מקום מותר להרהר בדברי תורה, חוץ מבית המרחץ ומבית הכיסא. וחיתם החנה מכאן בעומד, כאן במהלך? אם תרצה לתרץ, הרי, טוב, אולי נסביר קודם את השאלה. הרי הוא אמר שמותר להרהר בדברי תורה בכל המקומות, חוץ מבית המרחץ ומבית הכיסא. והמבואות המתונפים, זה יש לו דין של בית הכיסא. איך מותר לקרוא קריאת שמע שם על ידי שמניח ידו על פיו? וחיתם ההכנה מכאן בהולך, כאן בעומד, כאן במהלך? תרצה לתרץ אותו דבר? איני? וכי זה כך? והרבי אבו אבק האזיל בטרד רבי יוחנן, היה הולך אחרי רבי יוחנן. ואבק הקרא קריאת שמע. מי? רבי אבו הוא. היה קורא קריאת שמע. כמעט במבואות המתונפות, השתיק. שתק רבי אבו. אמר לי לרבי יוחנן, להיכן ההדר, אחרי שעברו את מבואות המתונפים, אמר לו, לאיפה אני אחזור? לתחילת קריאת שמע או לאיפה שעצרתי? אמר לי, אם שהית כדי לגמור את כולה, חזור לראש. אם ההפסקה שלך הייתה שיעור כזה שאפשר לקרוא את כל קריאת שמע, אז תחזור, יכלת לסיים את הכל, אז תחזור לראש. אז הנה אתה רואה שרבי יוחנן מסכים שאסור לקרוא קריאת שמע במבואות המתונפים. אומרת הגמרא, החיקה אמר לדידי, לא סבירה לי. לדעתי, בכלל זה היה מיותר. הרי אתה מהלך, ומהלך אתה לא היית צריך להפסיק, יכלת להמשיך. לדידך דסבירה לך שמה שצריך להפסיק, אם שהית כדי לגמור את כולה, חזור לראש. אומרת הגמרא, תניא כבתדר רב הונה, תניא כבתדר רב חסדה. יש ברייתא כמו רב הונה, יש ברייתא כמו רב חסדה. תניא כבתדר רב אמנונה, המהלך במבואות המתונפות מניח ידו על פי ויקרא קריאת שמע. אז זה מה שראינו, שרב הונה כך אמר בשם רבי יוחנן. תניא כבתדר רב חסדה, שאמר אפילו אם יגיד לי בעצמו אני לא אשמע לו, כי לדעתי אסור לקרוא קריאת שמע במבואות המתונפים, אפילו לא מהלך ושם ידו. אז הנה ברייתא כמותו. כלומר, זו מחלוקת תנאים. היה מהלך במבואות המתונפות, לא יקרא קריאת שמע. ולא עוד, אלא שאם היה קורא ובא, פוסק. לא פסק מאי, אם הוא לא הפסיק והמשיך וקרא קריאת שמע במבואות המתונפים, דברי תורה במבואות המתונפים, מה דינו? אמר רבי מיישע בר ברדה רבי יושע בן לוי, בן בנו של רבי יושע בן לוי. עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטיים לא יחיו בהם. כלומר, נתתי להם חוקים לקרוא קריאת שמע, אבל יצא מזה לא טוב, שהם קוראים את זה במבואות המתונפים. רבי יסי אמר, הוי מושכי העוון בחבלי השב. חבל הוא דק, ואתה מושך את העוון על דבר קטן שקורא קריאת שמע במבואות המתונפים. רב עדה בר אהבה אמר מאחה, כי דבר השם בזה. דבר השם זה קריאת שמע. הוא מבזה אותו שקורא את דברי השם, הוא מבזה כשקורא במבואות המתונפים. ואם פסק מסחרו, אם כשהגיע למבואות המתונפים, מתוך שהוא מכבד את התורה, הפסיק לקרוא קריאת שמע או להרהר בדברי תורה מסחרו, אף על פי שהמוח שלו רוצה להמשיך הלאה, אבל הוא עצר. אמר רבי אבו, עליו הכתוב אומר, ובדבר הזה תאריכו ימים. בדבר הזה שאתם מכבדים את התורה, בזכות זה תאריכו ימים על האדמה. כמה זמן נשאר? 40 שניות. 40 שניות.